השמנת יתר חולנית נחשבת כבר למגפה בעולם המערבי. בעוד שמחצית מאוכלוסיית העולם סובלת מתת תזונה ורעב, המחצית השנייה סובלת מהשמנת יתר, שאף גורמת לתמותה. על פי נתוני ארגון הבריאות העולמי, עד שנת 2015, אחוזי הסובלים מהשמנת יתר חולנית יעבור כמעט מחצית מהגברים והנשים בעולם. עוד על תופעת השמנת היתר בסרטון הבא. השמנת יתר חולנית, או כפי שקוראים לה באנגלית morbid obesity, היום ממש נחשבת כמגפה של העולם המערבי. עד שנת 2015, יותר מ-60% מאוכלוסיית נשים וכ-57% מאוכלוסיית גברים יסבלו מהשמנת יתר חולנית, וגם ילדים, בין 15% ל-30% מאוכלוסיית ילדים יסבלו מהשמנת יתר חולנית. השמנת יתר ממש מחלה שגורמת לתוחלת החיים קצרה יותר, ואיכות החיים שונה, פחות טובה. ואנחנו יודעים שאפשר כל מיני גורמי סיכון, כמו סוכרת, יתר לחץ דם, בעיות פרקים, עמוד שדרה, יתר שומנים בדם, הכל נגרם על ידי השמנת יתר חולנית. חוץ מדיאטה, שהיא קשה מאוד, היום יש לנו מגוון פתרונות כירורגיים כדי לטפל בהשמנת יתר חולנית. אחד מהם זה הכנסת טבעת מתכווננת, שניתוח היה מאוד נפוץ בעשור האחרון, היום קצת יורד, לטובת שרוול קיבה, שהניתוח הזה יותר יעיל, בעיקר הוא מטפל בסוכרת, ויכול לטפל ב-80 ו-90% מהאוכלוסייה שעוברת את הניתוח, נפטרים מהסוכרת, מהצורך בנטילת תרופות. ניתוח מסוג שלישי זה מעקב קיבה, שזה בעצם אנחנו משאירים לאנשים שנכשלו בניתוחים מסוגים הראשונים, שזה יכול לקרות ב2% בערך, או שיש להם BMI, ותכף אני אגיד מה זה, יותר מ-50. מה זה בעצם השמנת יתר חולנית? זה כאשר מסה של הגוף, וזה אנחנו מחשבים פשוט מאוד, משקל בקילוגרמים, חלקי גובה בריבוע, אנחנו מקבלים את המסה או body mass index, כאשר תקינה היא בערך 19-20, ופה אנחנו מדברים על ההשמנה חולנית, שזה בין 35 עד 40, אם יש לנו מחלות נלוות, כגון סוכרת, יתר לחץ דם, בעיות פרקים, עמוד שדרה ויתר שומנים בדם, או מעל 40, כאשר פה כבר לא צריך מחלות נלוות, הם באמת יבואו לבד, וזו התוויה לביצוע ניתוח. כדי לעבור את הניתוח, צריך לעבור מספר בדיקות, כמובן בדיקות דם נרחבות, ייעוץ דיאטנית, כדי לדעת איזה סוג דיאטה להמליץ גם בהמשך ובכלל, אנדוקרינולוג, כדי לבדוק את הבעלויות הפנימיות, צריך לבדוק גם אצל פסיכולוג, האם אתה יודע לקראת מה אתה הולך, איזה ניתוח אתה הולך לעבור, וזה ישנה באמת את אורח החיים, 180 מעלות, ובוודאי לבדוק את המערכת העיכול העליונה, כדי לראות אם יש שם פגמים למיניהם, שיכולים פשוט לעצור או למנוע את הניתוח. אחרי ניתוח בוודאי צריך לדעת שצריך לשמור על הדיאטה, מכיוון שזה פרק אחד במלחמה נגד ההשמנה, ובן אדם שהוא נחוש בדעתו לרדת במשקל ולהיות בריא, אני פשוט מאחל לו באמת לעבור את הטיפול.